גייס, שוב זאת אני נועה, ורציתי הפעם לעשות לכם משהו מוזיקלי, אז אתם יודעים שאני מגיע גיטרה, אז זה הגיטרה שלי, שנייה, אתם לא רואים מה קורה? עכשיו רואים? זה הגיטרה שלי, מי שרואה? הנה זה הסוף. אוקיי, עכשיו אני אנגן. אני רוצה לנגן, אבל אמרתי מה אני אנגן. בסוף החלטתי מה אני אנגן, ואני מנגן את רמזור, שזה רמזור מי שמכיר את הסדרה, זה מתחכם. זאת עושה לכם את הסרטונים שלו, אז אני לא יכולה גם להראות את זה, אתם מנגנים את זה, אז אתם תראו שחור, אוקיי? אבל תשמעו אותי מנגנת. סבבה. ומי שמתלונן על הקול שלי, אני יודעת, אני שרה במגיל. אז אתם תראו שחור. לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות להתחשב בזה. ועד מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים, בעיות גדולות. לא רוצה להתבגר, להשלים להסתדר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה להתבגר, להשלים להסתדר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. כמו ששמעתם גייס, אז ככה אני מנגנת, אני יודעת כל מיני. טוב, זהו. אתם לשמוע עוד אחד? בן אדם הולך לבד ברחוב, משהו מפריע לו בא לך טוב, ואז אתה הולך לצד השני. הבן אדם הזה הוא אני.